פרשת פיפה, על הניסיון הפלסטיני להשות את חברותה של ישראל בארגון ובודד אותנו בעולם הספורט, ובספורט הכי אהוב בארץ. ויש לציין בשבח את מאמציו של ראש הממשלה בנימין נתניהו, את יושב ראש ההסתדרות הכדורגל הישראלי עופר עיני, ואת אנשי משרד החוץ שפעלו ללא לאות על מנת לסכל את מאמץ המחפיר הזה להשות אותנו מהארגון. זה אכן הישג מרשים לכדורגל ולדיפלומטיה הישראלית, אבל אסור לנו לנוח על זרי הדפנה ולהיכנס לשאננות. הסכנה לא עברה, אלא הסכנה רק החריפה. זו הסכנה, הסכנה הזאת אפשר לסכם בשלוש אותיות באנגלית, BDS, BDS, ראשי תיבות, שפירושם חרמות, הסרות השקעות בחברות ישראליות וסנקציות. מדובר על ארגון בינלאומי מאורגן וממומן היטב, שאינו שואף להביא לפתרון של שתי מדינות לשני עמים. צר לי לומר, מיכל, צר לי לומר, זה לא קשר להתנחלויות. הוא לא שואף להפסיק בנייה ביהודה ושומרון. ה-BDS פשוט שואף לנתק כל הקשר בעולם, למוטט את המשק הישראלי, פשוט למחוק אותו מהמפה. מדובר על סכנה אסטרטגית שעלולה להפוך גם לסכנה קיומית, הסכנה של גזילת הזכות שלנו להגן עצמנו, אפילו זכות קיום כמדינה יהודית וריבונית. אנחנו מבינים היום שה-BDS זה לא רק כדורגל, שכן ה-BDS תוקף אותנו באין ספור מישרים. המתקפה מנהלת בקמפוסים, בקמפוסים אמריקאים, גם בריטים עכשיו, וקמפוסים המובילים, משום שמשם ה-BDS יודע שיצמח המנהיגות האמריקאית והבריטית העתידית, וכל מיני ניסיונות לכונן את ישראל כמדינת אפרטהייד. ה-BDS תוקף גם במכולות בארצות הברית באירופה. נא לסיים. במטרה להוריד את מוצרים בתוצרת ישראל מהמדפים. עוד דקה. ה-BDS משפיע על מוסדות לפיננסיים ובנקאיים, על מנת שנקלו כל קשר מוסדות כלכליים במשק הישראלי. ה-BDS פועל בארגונים ובבתי משפט הבינלאומיים על מנת להאשים את ישראל בפשעי מלחמה ולהטיל עלינו סנקציות. לכן כל הבחנה בין ביטחון ובין ההסברה הדיפלומטית ציבורית אינה הבחנה מלאכותית. ומול הסכנה המונומנטלית הזאת, רבותי, מה אנחנו עושים? התשובה היא לא מספיק, לא מספיק בכלל. ובשנים האחרונות קמו בחו"ל, עוד דקה, עוד דקה, ארגונים הנלחמים נגד BDS, ארגונים נפלאים, סטנדרדס, קמרה, איפאק, עושים באמת עבודה קודש, אבל שימו לב, כולם ארגונים אמריקאים. אנחנו עושים ניקול חוץ, אאוטסורסינג, של ביטחוננו הכי בסיסיים לארגונים אמריקאים, ואנחנו לא עושים מספיק. לכן ייתכן שאנחנו מפקירים, לא ייתכן שאנחנו מפקירים את הנושא כל כך חשוב לביטחוננו, הליבה, ואנחנו חייבים לקחת את האחריות לגורלנו. נא לסיים. אני אסיים מיד. הגיע הזמן שאנחנו נקדיש את המשאבים הנדרשים להכשיר את אנשי המקצוע המתאימים ולצאת למערכה להגן על ביטחוננו נגד סכנה אסטרטגית ועלול להיות גם סכנה קיומית. תודה רבה. תודה רבה לחבר הכנסת מיכאל אורן. חבר הכנסת אורי מקלב, בבקשה. שלוש דקות, בבקשה. תודה רבה, גברתי היושבת בראש, וברכות והצלחה בתפקיד החשוב הזה. תודה. מכובדי השרים, חברי חברי הכנסת, השיח בתקופה האחרונה כלפי ישראל הוא שיח של איומים וחרמות, עד שביקשנו להכיר בהצעה דחופה לסדר היום והוקרה בגלל התוצאות והניסיון להחרים את ישראל בפיפ"א, אבל מאז כבר אנחנו שמענו גם ניסיון להחרמות
כלכליות כאלה ואחרות. אנחנו כבר אתמול בלילה שמענו על החרמה נוספת של ארגוני הסטודנטים בבריטניה, של כמה וכמה אוניברסיטאות בבריטניה, החרמה של ישראל. אנחנו רק הלילה, בבוקר אצלנו, גם ארגון ישראלי כמו ארגון זקה לא הוכר כארגון מייעץ באום, כשמצד שני החמאס הוכר כארגון מייעץ לארגונים שאין להם, שהם לא ממשלתיים, וארגון זקה לא אישרו. אבל אנחנו יודעים שישראל היא אפופה עם חרמות ואיומים, איומים צבאיים, איומים מדיניים, אבל אני חושב ששונה, החרמות האלה הם שונים. הם החרמות צבאיים, גרעינים, זה החרמות של כוח מול מדינה, מול דבר מאורגן. התשובות הן גם תשובות אחרות. אנחנו צריכים להבדיל בסוג ההחרמות האלה, שהן החרמות יותר של דלגיטימציה, על משהו שיותר ברוח, בעיקרון, בעיקרון, בערכים של הדברים, ולא שאלה מדינית ושאלה של גבולות ושאלה של זכות קיום בכלל. מחרימים את השיח, לא משתפים פעולה פסיבית או אקטיבית. בסופו של דבר, כדי להתמודד, לפעמים זה יותר קשה, לפעמים זה יותר קל. אין ספק שפעילות אמיתית, נקודתית, במקומות האלה, שיש ניסיון לעשות את זה, אפשר מאוד להועיל. לפעמים זה אדם אחד שאפוף בשנאה לישראל, יכול להסיט ולהדיח ארגון שלם ונציגים שלם, כדי שכולם יסחפו וכולם יחרימו. פעולה נגדית, הסברתית ושכנועית בהחלט יכולה לעזור. היא לא צריך להיות משהו, לפעמים פעולה מאוד גדולה. וכאן צריך לגלות ערנות ועקביות. אחרי הדברים האלה אנחנו יכולים לעזור. ואני גם חושב שעוד דבר, שיח של אחדות, אחדות שלנו, אחדות שלנו של ישראל, משדרת עוצמה ומשדרת באמת חסימה וחומה לחדור על ידי החרמות ועל ידי סוג של החרמות כאלה ואחרים ואיומים כאלה ואחרים. אבל יש עוד דבר, ואני אומר את זה גם כלפי מדינה, אין ספק, ואנחנו גם קוראים, שמערכת היחסים שדיברו עליהם קודם, אני מתחבר לדוברים הקודמים, מערכת היחסים שלנו עם ארצות הברית היא מערכת יחסים שיכולה לגרום, אנחנו צריכים, יכולה לגרום לארגונים אחרים, לא דווקא בארצות הברית, גם כן לגיטימציה, ואדוני השר לא יסכים לך, גם לגיטימציה ואפשרות והתכנות כדי להכין את זה. אני מסיים במשפט אחרון. לכן אנחנו צריכים לשאוף ולחתור כן לשפר את מערכת היחסים, לא רק עם הממשל, עם ארצות הברית, שוודאי תמיד, גם עם נשיא ארצות הברית. אני חושב שגם ששיח של אחדות אצלנו ושיח של שלום באופן כללי יכול, ופעילות מונעת לפעילות הספרדית ושכנית יכולה לעזור למנוע החרמות וגינויים של ישראל. תודה. תודה רבה לחבר הכנסת אורי מקלף. חבר הכנסת אחמד טיבי, בבקשה. שלוש דקות, אדוני. גברתי היושבת-ראש, רבותי חברי הכנסת, רבותי האורחים, ראשי המועצות הדרוזיות, כאשר לפני מספר ימים ביקשה התאחדות הכדורגל הפלסטינית להשעות את התאחדות הכדורגל הישראלית מהפיפה, נשמעה כל זעקה רמה שיש כאן עירוב פוליטיקה בספורט, ואמרו שזה פסול באופן מוסרי. נדמה לי שאם נשאל גם כאן את חבר הכנסת מייקל אורן, את סגנית השר חוטובלי, אותך אפילו ידידי יוסי יונה, כולכם תגידו זה נכון, לא מערבים פוליטיקה בספורט ולא מבקשים להחרים ושאסור להחרים מעשים ופעילות ספורטיבית. נכון, חבר הכנסת אורן? תגיד, אני בטוח שאתה מבין עברית. אני בטוח שאתה מבין עברית. שאלתי שאלה, האם מותר לערב פוליטיקה בספורט, והאם זה לגיטימי לדרוש להחרים פעילות ספורטיבית של מדינה כלשהי? אני שואל אותך, האם אתה אומר, אתה באמת יהודי, אתה עונה בשאלה כמו שאלה. אני יודע למה אתה לא עונה, כי אתה יודע מה אני הולך להגיד. מי הראשון שביקש להחרים פעילות ספורט של מדינה אחרת? הפלסטינים? זה כחול לבן.
אתם זוכרים את השר מתן וילנאי, שר הספורט? הוא ביקש להחרים את אוסטריה מכל פעילות ספורטיבית בינלאומית. אז זה כחול לבן. אז לישראל מותר לבקש להחרים אחרים, אבל לאחרים אסור לבקש. אמרתי שאני מתנגד לפגיעה בכדורגל בארץ, אבל אני מאוד מתנגד להמשך הפגיעה בכדורגל הפלסטיני. עכשיו אני מבדיל בין שני צדי הקו הירוק. מעבר לקו הירוק זה עבירה על החוק הבינלאומי. אלה התנחלויות שהם גם מכשול אמיתי לשלום, וגם על פי החוק הבינלאומי הם פשע מלחמה, ולכן מותר להחרים אותם. לא מותר להחרים התנחלויות ומתנחלים, צריך להחרים. אחרת מה אתם אנשי הימין חושבים השארתם לפלסטיני לעשות כדי למחות, להתנגד לכיבוש, כדי להיות אדון לעצמו, כדי להשיג חירות, חופש, עם שקם? מה מותר לו? אתם מבחינתכם להגיד תודה, הוא צריך, הפלסטיני תחת כיבוש צריך לומר תודה שיש רק 600 מחסומים בגדה, לא 850. לכן הבקשה לעימות, הבקשה לסנקציה במוסדות בינלאומיים היא דבר בלתי נמנע. היא חלק ממאבק בדרכי שלום, לא במעשה אלימות, שאני תמיד התנגדתי להם. ולכן אי אפשר לכלוא את הפלסטיני, לפגוע למשל בשחקני הספורט שלו. תארו לעצמכם שמדינה כלשהי עוצמת את העיניים וקופטת את ערן זהבי, חלוץ מכבי תל אביב. לא הייתם מחרימים את המדינה שעושה לו את זה? לא הייתם מטילים סנקציה? כך גם לקבל שחקנים פלסטינים. הדבר החשוב ביותר, ועל כך קיבלתי מכתב מסף פלטר לפני שהוא פרש, קיבלתי מכתב שלשום ממנו, תשובה לפנייה שאני שלחתי אליו לפני כמה ימים, לפני שבועיים, כאשר נפגשתי איתו. לטפל בתופעות הגזענות במגרשי הכדורגל. מה לסיים? ההתאחדות הכדורגל בארץ לא מטפלת. היא משלמת מס שפתיים על כל גזען בכל מגרש כדורגל, לדעת מהיום והלאה שפיפה תעקוב בוועדה שישראל הצביעה עבורה, שכל קריאה של מוות בערבים עלולה, וטוב שכך, להביא לעונש גם על הקבוצה וגם על מי שאומר זאת. ראו, הוזהרתם. זה דבר חסר תקדים שגוף בינלאומי מקים ועדה כדי לפקח על דבר בתוך מדינת ישראל, ועוד ישראל מצביעה בעדו. אלק, זקיפות לאומית, כעל ממשלה ימנית. נאלצתם להיסחט. נא לסיים, אדוני. כי אתם, ממשלה קיצונית, לא השארתם לכם חברים בעולם, עד כדי כך שנשיא ארצות הברית נאלץ לומר בריאיון שאתם פשוט מביכים אותו. תודה רבה. תודה רבה לחבר הכנסת אחמד טיבי. חברת הכנסת ענת ברקו, בבקשה. גברתי, 3 דקות יש לך. גברתי יושבת הראש, כמה טוב לומר גברתי יושבת הראש. מסכימה. נהדר, בהצלחה. תודה רבה. כנסת נכבדה, נכון, חבר הכנסת טיבי, אסור או מותר לערבב ספורט בפוליטיקה, אבל בוא נגיד שאסור לערבב ספורט בטרור, וכל ספורטאי שיוצא מעזה צריך להיבדק, כי היו כבר תקדימים לעניין הזה. מה לעשות, זה קטע ביטחוני, אי אפשר לדלג עליו. שלא לדבר על זה שכבר היו מקרים שגם VIPs מעזה ומהגדה הגיעו עם נשק בתוך המכוניות שלא נבדקו, כולם ידעו על זה, ישבו על אנשים ונכנסו ככה, עברו, כולם ידעו על זה, שתקו. לא צריך לשתוק, צריך להגיד את זה. אני רוצה לומר לכם מניסיון של מישהי שמרצה בארצות הברית, בחוץ לארץ, ובדרך כלל גם מפגינים נגדה, כי אני עוסקת בתחום של טרור.
זו בריונות, זו השתקה. זה לא משנה על מה הם מגיעים לדבר, זה משנה רק שאתה יהודי או יהודיה או ישראלי או ישראלית. זה הכל. הרבה מאוד פעמים אני פניתי לאנשים ואמרתי, שבו, אני אענה לכם על כל שאלה. זו הרצאה אקדמית. אין כאן שום רצון בעצם לערבב פוליטיקה. הכל אקדמי נקי. לא. באותו זמן שטבחו בילדים בסוריה וריססו אותם בחומר כימי, מה שעניין זה היה להפגין נגד צה"ל, ובעצם מה שאני רואה כאן, ג'יבריל רג'וב הוא טרוריסט, אח של טרוריסט מהחמאס, זו משפחה של טרוריסטים, והוא אותו בן אדם שבעצם ממשיך את הטרור והרצח נגד הספורטאים במינכן, ורק הפעם הוא עושה את זה עם בגדי ספורט. זה לא ישנה, הוא יכול ללבוש טרנינג, הוא עדיין טרוריסט, אתה שומע? הוא טרוריסט. וגם הארגון הפלסטיני הטרוריסטי שקיבלו היום כמשקיף באום, משקיף על מה? שקורא להשמדת מדינת ישראל עוד גרורה של החמאס. מספיק עם הצביעות הזאת. כל ה-BDS הזה זה דה-לגיטימציה נגד הקיום של מדינת ישראל. והפרופסור אורן ואנוכי הקמנו שדולה שתיאבק בדה-לגיטימציה, והיחידים שסרבו להצטרף הם מרץ והרשימה המשותפת. אני רוצה לומר עוד מילה, עוד ברגותי אחד. הפעם האוניברסיטת תל אביב. מישהו שלמד באוניברסיטת תל אביב, קיבל את כל ההשכלה שלו במדינת ישראל, בטח גם קיבל הרבה מלגות, לא שיתנו את המלגות האלה חס וחלילה לחיילים משוחררים או משהו כזה, והוא מוביל את החרם הזה, את ה-BDS, את אותם קורי עכביש שאגב, אין להם משרדים, אין כתובת, אותו טרור נטול כתובת שבעצם אנחנו חווים בכל דרך. אנחנו ניאבק בדה-לגיטימציה מבפנים ומבחוץ. למען כולנו כאזרחים של מדינה יהודית דמוקרטית לכל אזרחיה, יקירתי. זה אומר שאתם לא הצטרפתם למאבק הזה, זה מה שזה אומר. תודה רבה לחברת הכנסת ענת ברקו. תשיב השרה איילת שקד בשם שר ההסברה. גברתי, אנחנו ממתינים. תודה, גברתי יושבת הראש. רבותיי, בואו נשמע. חברת הכנסת מיכל רוזין. בואו נשמע את התשובה של השרה. חברת הכנסת מיכל רוזין, מחרימי ישראל אינם חותרים כמוך לחלוקת ארץ ישראל, אלא למחיקת מדינת ישראל. מתנהל, תקשיבי ותקשיבי עד הסוף, אולי תלמדי משהו. מתנהל כיום קמפיין דה-לגיטימציה רחב נגד מדינת ישראל, נא לא להפריע, ונגד קיומה של מדינת ישראל כמדינת הלאום של העם היהודי. מטרת הקמפיין איננה רק להשפיע על מדיניות ישראלית כזאת או אחרת, אלא להשחיר את מדינת ישראל, לפגוע באינטרסים החיוניים שלה, ובסופו של דבר לחסל את מדינת ישראל כמדינה יהודית ודמוקרטית. הארגון הבריטי הזה, שכביכול הצביע להחרים את מדינת ישראל, סירב להחרים את דאעש. עם האנשים האלה אנחנו מתמודדים. מדובר בקמפיין המבוסס על דיסאינפורמציה, על שקרים ואיומים. לצערי, אתן הייתם כאן מעל דוכן הכנסת והקראתם ציטוטים של שוברים שתיקה שמכפישים ועושים נזק למדינת ישראל. זה בכלל לא מעניין אותי אם זה שקר. המחרימים לא מדברים על יהודה ושומרון, אלא על קיומה של מדינת ישראל. מדובר באנטישמיות, אנטישמיות עם גלימה חדשה, עם אותם תסמינים, של אנטישמיות. באנטישמיות במאה הקודמת
עשו דה-הומניזציה ליהודים, היום עושים דה-הומניזציה למדינת היהודים. בסוריה נשחטים מאות אלפי ילדים, נשים וגברים, והעולם שותק. במדינות ערב מסביבנו נשים נאנסות, ראשים נערפים, והעולם שותק. באיראן מוציאים הומואים להורג, והעולם שותק ומנהל את המסע ומתן. זה לא פוליטיקלי קורקט להיות אנטישמי היום, אבל זה סופר אין להיות אנטי-ישראלי. המון שנים הייתה תפיסה בגרמניה ב-1933 שהיהודים חשבו אז שאם הם יהיו גרמנים טובים יותר הבעיות ייעלמו. הם לא ייעלמו. והפתרון מול מערכת ה-BDS היא להשיב מלחמה. אני מציעה שמחרים אותנו. אנחנו נחרים. מדובר בארגונים קיומיים. צריך לדאוג להפסיק לשתף איתם פעולה. צריך לדאוג לנתק איתם קשרים, שהם ישלמו על מחיר החרמות. ממשלת אנגליה אינה מחרימה את מדינת ישראל. ממשלת צרפת אינה מחרימה את מדינת ישראל. מדובר בארגונים פרו-פלסטינים קיקיוניים, ואותם צריך להחרים. יש חיבור בין שלושה גורמים שמניעים את ה-BDS: אנטישמיות קלאסי, אסלאם קיצוני שחודר למדינות אירופה, ונאיביות, נאיביות פשוטה. עכשיו כמה נתונים. חברת הכנסת מיכל רוזין, אם לא שמעת, קראתי לך לסדר פעם ראשונה. אל תגרימי לי לקרוא לך לסדר. כן, בואו תפקחו קצת את העיניים ואת האוזניים. בשנת 2012 קיבלה, חברת הכנסת אליזה לוי, את פעם היית מהטובים. בשנת 2012 קיבלה הצעת הכללית של האום. תקשיבו לי עד הסוף. חברת הכנסת אליזה לוי, תקשיבי לי עד הסוף. בשנת 2012 קיבלה הצעת הכללית של האום 22 החלטות נגד ישראל, לעומת 4 החלטות נגד שאר מדינות העולם. מסוימות מאז הקמתה, 27 נגד ישראל. בשנת 2013 הספיקה המועצה לקבל 25 החלטות, 4 מתוכן לכל מדינת העולם, 21 נגד ישראל. זה הגיוני? מאות אלפים בעולם היו קורבנות למשטרים רודניים, מעשי טבח ופוגרומים שבחלקם תמכו מדינות החברות באום. ישראל לא ביצעה אפילו חלק זעיר ממה שעשו האחרות, אבל ישראל קיבלה יותר גינויים מכל מדינה אחרת. ועוד משהו, ערד ניר מערוץ 2 אמר אתמול שה-BDS נאבק נגד הכיבוש ולמען זכויות אדם. מדובר בשקר גמור, ראשי ה-BDS בקולם שלהם מבהירים שהמאבק שלהם אינו נגד הכיבוש, אלא נגד עצם קיומה של מדינת ישראל. ערד ניר, גם אתה תתעורר. מדינת ישראל תמשיך להיות אור לגויים. מדינת ישראל תמשיך להתפיל מים, לגדל מלפפונים ועגבניות בהודו. רק השבוע בניו יורק טיימס, רק השבוע, כותרת ראשית, שיבחו את מדינת ישראל
ואמרו למדינות העולם ללמוד כיצד פתרנו את המחסור במים. למה זה לא פתח את מדורת החדשות? מיליוני אנשים בעולם ניצלו חייהם בזכות הסטנטים הישראלים בעורקים. אנשים משותקים ברחבי העולם שבו ללכת בזכות טכנולוגיית הווירוק הישראלית. מיליוני אנשים מנווטים את דרכם הביתה בזכות ווייז. ועוד משהו שדיברתם עליו, אם מי שחושב שנסיגות יועילו, הוא טועה. הפיגועים הדיפלומטיים הגדולים ביותר נגד מדינת ישראל, המרמרה, ההפגנות הקשות בעקבות צוק איתן, בעקבות עופרת יצוקה, כולם נעשו בגלל פעולות ישראל בעזה, משם נסוגנו עד הסנטימטר האחרון. היום המחרימים את ישראל מתערבים גם ביחס למדינה ולאוכלוסייה הבדואית. האם גם בנגב אנחנו כובשים? נסיגות לא יועילו. מחרימי ישראל אינם חותרים לחלוקת ישראל, אלא למחיקת מדינת ישראל. אתה אומר דברים שאינם נכונים. השתלטה גם על חלקים בנגב, אבל אנחנו לא נאפשר לזה לקרות. ממשלת ישראל, כן, לא חוקית. ממשלת ישראל אינה מקלה ראש באתגר הזה. כבר היום המשרד לנושאים אסטרטגיים שקיבל אחריות, השר גלעד ארדן קיבל אחריות לטפל בזה ולרכז את הנושא מראש הממשלה, המחלקה הבינלאומית במשרד המשפטים, משרד החוץ, משרדי ממשלה נוספים ושורה ארוכה של גומרים פרו-ישראלים בארץ ובעולם פועלים נגד מסע הדה-לגיטימציה ונוחלים הצלחות רבות. מספר ההצלחות בסיכול ובבלימת פעילות הדה-לגיטימציה עולה בהרבה על מספר ההצלחות של ארגוני ה-BDS. קרן הפנסיה הגדולה בהולנד, לדוגמה ה-ABP, הודיעה שהיא לא תמשוך שום השקעה מישראל למרות הלחץ שמופעל עליה. 75% מההחלטות שניסו להעביר באוניברסיטאות בארצות הברית נגד ישראל נדחו. ההצלחות הן גדולות ומשמעותיות. כבר שנים שאני מתריעה. עוד לא הסברתי, אני מקווה שהקשבת. חבר הכנסת אחמד טיבי, של תנועת ה-BDS וההפגנות נגד ישראל בעולם, היום הכל מרוכז סביב עזה. בעזה, כפי שזכור לי, כרגע אין שליטה ישראלית. מעזה נסוגנו הסנטימטר האחרון. זה לא קשור לחלוקת ארץ ישראל, זה קשור לקיומה של מדינת ישראל כמדינה יהודית ודמוקרטית. כבר שנים שאני מתריעה על הצורך להקים גוף שיתמודד מול ארגוני החרמות. אני שמחה שראש הממשלה נתן לשר ארדן, בחסות המשרד לנושאים אסטרטגיים ובשיתוף פעולה עם משרדי הממשלה הרלוונטיים, להוביל מערכה רחבה שתיתן מענה מכריע לאתגר הדה-לגיטימציה, כפי שמדינת ישראל ידעה לתת מענה לאתגרים רבים בביטחון הלאומי שלה בעבר. וכאשר יענו אותו, כן ירבה וכן יפרוץ. מציעה להעביר את ההצעה לסדר לדיון בוועדת חוץ וביטחון. הצעה להעביר את הדיון לוועדה. לאיזה ועדה אנחנו? הבנו. אוקיי, תודה רבה כבוד השרה. על פי סעיף 31א, שר נוסף המבקש לדבר רשאי לעשות כך במסגרת זמן שלא תעלה על 5 דקות. השר אקוניס,
כי אני יכולה לעשות. כבוד השר, בבקשה, 5 דקות. סעיף 31א, חברת כנסת גלאון. אוקיי, יש קונצנזוס. בבקשה, אדוני השר. תודה רבה. 5 דקות. מותר לו, מותר לו. 5 דקות מותר לתת לשר נוסף להגיד את דבריו. גברתי היושבת ראש, חברות וחברי הכנסת, כאשר חברי האסלאם הקיצוני ישתלט על בריטניה ועל אירופה, אז אולי יהיו שם כאלה שבאמת יבינו את המשמעות האמיתית של כיבוש. ואני חושב, גברתי היושבת ראש, שהדיון הזה הוא חשוב, הוא מהותי, הוא ענייני, טוב שהוא מתקיים בכנסת ישראל. ואני רוצה להזכיר לכל חברות וחברי הבית, ובעיקר מן הצד השמאלי של המפה דווקא, חברת הכנסת גלאון, רוצה להזכיר לך, לך ולחברייך, רבותי, נא לא להפריע, שלפני, חברת הכנסת גלאון, לפני שהייתה בכלל ישראל, היו שקראו לחרמות על יהודים רק משום שהם יהודים. ואני מציע לכולם בבית הזה, גם לכם, לזכור שהפעולות הכי מנוולות ומתועבות בתולדות האנושות החלו בחרמות על יהודים. חברת הכנסת גלאון, אני הייתי מציע את הדיון הזה לקיים נטול ציניות, כי הציניות שליוותה את השיח, הציניות והביטול שליוו את השיח בשנות ה-30 הסתיימה בטרגדיה אדירה. גברתי היושבת ראש, אני לא אשמתי אתכם בכלום, אני רק נתתי לך חברת הכנסת רוזין, אני קוראת לך לסדר פעם שנייה. רק נתתי לך תיאום היסטורי. ההחלטות המנוולות ביותר בהיסטוריה החלו בחרמות על יהודים. גברתי היושבת ראש, גברתי היושבת-ראש, הבעיה, חברת הכנסת רוזין, אני מציע, חברת הכנסת רוזין, להזכירך, קראתי לך לסדר פעם השנייה. חברת הכנסת רוזין, אני מציע לך, אני חושב באופן כללי, גברתי היושבת-ראש, שאת הדיון הזה צריך לקיים בקור רוח, לשמור על סבלנות ולתת גם לדעות שאינכן מסכימות איתם לבוא לידי ביטוי. אני נדמה לי שלא הטפתי מוסר, אלא אמרתי את העובדות כהווייתן, חברת הכנסת גלאון. אני אגיע ל-2015. חברת הכנסת רוזין, ב-2015 הבעיה של תומכי ה-BDS ומסעות הדה-לגיטימציה נגד ישראל אינן בית אל אלא תל אביב, אינן קרני שומרון אלא ערד, אינן אריאל אלא חיפה, ולא הוויכוח בין מזרח ירושלים למערבה, אלא קיומה של ירושלים כבירת העם היהודי. אנחנו בירושלים, היא בירת העם היהודי, איננה רק בירתה של מדינת ישראל, היא בירתו של העם היהודי כולו, ועל זה הוא הוויכוח.
היסוד, חבר הכנסת רטס, אתה הרי מומחה בשנאת ישראל. אתה מומחה בשנאת ישראל, ואתה יודע כמומחה לשנאת ישראל שתנועות ה-BDS מקורן אינן בשנאת ישראל. הן אינן אנטי-ישראליות, חבר הכנסת לוי. הן אנטי-יהודיות ואנטישמיות. ואת זה אתה יודע. ולכן הצעתי, חבר הכנסת רטס, כבוד השר, 20 שניות. הרי כל הנרטיב שלכם הוא שקרי. כל הנרטיב שלכם הוא אלים. כל הנרטיב שלכם הוא טרוריסטי. כל הנרטיב שלכם הוא ברברי. כל הנרטיב שלכם, זהו הנרטיב שלכם. זהו הנרטיב שלכם. ולכן, כבוד השר, נא לסיים. ולכן, גברתי היושבת-ראש, חבר הכנסת אחמד טיבי, ולכן אני לא מסית נגד ציבור שלם, אני רק אומר עובדות, והעובדה היא שהנרטיב שלכם הוא שקרי, אלים, הוא מתבסס על פעולות טרור עוד לפני הקמתה של מדינת ישראל. הוא מתבסס על פעולות טרור עוד לפני שחייל ישראלי אחד שחרר את השומרון, את יהודה, את הגולן ואת ירושלים בירתנו. ולכן אני אומר לסיכום, גברתי היושבת ראש, לכן אתה תלך לערפאת, אתה תלך לקברו של ערפאת ואני אלך לאום. זה הסיכום. בכיף, הנה שמעתם, יועצו של ערפאת ילך בכיף לקברו של הארכי-טרוריסט הגרוע ביותר מאז. אני שקרן קטן ואתה שקרן גדול, ואני ידענו אחמד טיבי, אני קוראת לך לסדר פעם ראשונה. אני לא הייתי יועצו של טרוריסט כמו ערפאת, ואתה כן, ואתה כן, וזאת עובדה. ולכן גברתי יושבת ראש, ובזה אני מסיים, אני לא אקשיב להטפות המוסר ממי שהיה יועץ של טרוריסט. ולכן חברת הכנסת רוזין וחברת הכנסת גלאון וחבריי באופוזיציה הציונית, ואני מחשיב גם את מפלגת העבודה וגם את מרצ באופוזיציה הציונית. לא, את הרי לא רוצה להיות באופוזיציה הלא ציונית. המאבק הזה הוא מאבק משותף, חבר הכנסת שי, איננו שייך לימין, איננו שייך לשמאל, הוא מאבק על עתידה של ישראל ועל עתידו של העם היהודי. תודה רבה לשר אקוניס. אנחנו עוברים להבעת דעות. בכל מקום, העובדות יהיו הבעת דעה. חברת הכנסת זהבה גלאון, דקה אחת בבקשה. נא לעמוד בזמנים. אחריה אייל בן ראובן, דקה אחת בבקשה. גברתי היושבת ראש, ברכות. הדיון הראשון שלך הוא פה סוער, במליאה סוערת. האמת, זה מה שמעניין, דיון משמין, זה לא עושה את העניין. אני רוצה לומר בצורה ברורה שאינה משתמעת לשני פנים, חברי ואני מתנגדים לחרם על מדינת ישראל. אנחנו לא יכולים לשאת את המדיניות המתקרבנת שלכם, שלך השר אקוניס, של השרה שקד, שמציירים כאן שני עולמות, שמי שמעז למתוח ביקורת על מדיניות הכיבוש וההתנחלויות, בעצם הוא מסייע לאותם אנטישמים שרק רוצים לחסל את מדינת ישראל. תרגיעו, כי מי שעובד בשירות החרם זה ממשלת נתניהו. תגיד לי, מי עושה הפרדה באוטובוסים? תגיד לי, מי מדבר או מי מפיץ סרטון על הערבים נוערים באוטובוסים? מי אומר על ג'יבריל רג'וב שהוא ישחק סטנגה במוקטה? זה כל ההתנהלות שלכם שמבקשת לחזק את מדיניות הכיבוש ותחזוק ההתנחלויות. היא מובילה אותנו לזה. אתם טומנים את הראש בחול, אתם מתייגים אותנו לטובים ורעים. אנחנו לא עובדים אצלכם, אנחנו לא מקבלים את המדיניות שלכם. אנחנו נגד חרם, אבל אנחנו נאבק נגד זה שבגללכם יש כאן אי-לגיטימציה בינלאומית, ואתם תצטרכו להחליט או מדיניות ההתנחלויות או לגיטימציה בינלאומית. תודה רבה. תודה רבה לחברת הכנסת זהבה גלאון. חבר הכנסת אייל בן ראובן, נא לעמוד בזמנים, דקה בבקשה.
כבוד יושבת הראש, חברים וחברות, מזכיר לכם שהיום הוא יום האחדות, שבו משתדלים להסיר את המחיצות והעוינות בינינו. אני פותח בכך כי במאבק מול נושא החרמות המתפתח נדרשת אחדות אמיתית וריכוז המאמץ. זוהי המלחמה על הלגיטימציה לקיומה של מדינת ישראל במרחב. ובמאבק כמו במאבק מתקיים גיוס כללי, חלוקת משימות וביצוען עד להשגת המשימה. אין אופוזיציה וקואליציה, יש ריכוז מאמץ. יוצאים למאבק חורמה מול ה-BDS והחרמות על מדינת ישראל. אני קורא להקמת גוף מטה ביצועי מוביל שיגייס את מירב כוחות ההסברה, כולל אותנו, חברי הכנסת מהקואליציה והאופוזיציה כאחד, יקבל את התקציב הנדרש ונצא לכל יעד רלוונטי להסביר ולהוריד את המושג חרמות על ישראל מסדר היום. ברמת האסטרטגיה, אין ספק שיוזמות מדיניות והתקדמות לפתרון הנושא הפלסטיני, בדגש על מתן זכויות אדם מלאות לעם הפלסטיני במדינה משלו, ישפרו את מצבנו. אני קורא לראש הממשלה סוף סוף להפוך את המילים יוזמה מדינית למעשים. זהו חלק מהמאבק בחרמות והזמן לפעול. עד כאן, תודה רבה. תודה. תודה לחבר כנסת אייל בן ראובן. חברת כנסת מירב בן ארי. דקה, בבקשה. גברתי יושבת ראש הכנסת, חברי חברי הכנסת, אין צורך להיות חלק מה-BDS כדי להיות חלק מהחזית האנטי-ישראלית. כאשר ארגון כמו שוברים שתיקה מופיע בחסות של ה-BDS, לא מדובר בביקורת, אלא מדובר בדה-לגיטימציה של מדינת ישראל. זו לא מערכה של ימין ושמאל, זה לא קשור, זה לא עניין פוליטי, זה עניין של מלחמה על עצם קיום המדינה היהודית. ההצלחה של ה-BDS יש בה צביעות, הרי. הצביעות היא שתנועה שמדברת... לא להפריע. אז בסדר, הוא לא מפריע לי. תנועה שמדברת על שיח של זכויות אדם, שוללת את זכות הקיום של מדינת ישראל. ולכן בעיניי זה לא קשור להתנחלויות, וזה לא קשור לשמאל או ימין, זה קשור ללגיטימציה של מדינת ישראל. כשאתה מגיע לקמפוס ואתה אומר שאתה ישראלי, לא משנה אם אתה תל אביבי, או גר בהתנחלות, או גר בדימונה, פוסלים אותך ישר. כאשר אתה מגיש תנאי קבלה להיות באגודת הסטודנטים באוניברסיטה בחו"ל, בודקים אם יש לך קשר לישראל. זה לא קשור לימין ושמאל, זה קשור לשלילת קיום מדינת ישראל בעולם. תודה. תודה רבה לחברת הכנסת מירב בן ארי. חבר הכנסת מיקי לוי, בבקשה. אין ספק כי זה ה-BDS הוא ארגון אנטישמי. יש מהלך של דה-לגיטימציה נגד ישראל בארגונים בינלאומיים, והעולם שותק נגד מסע ההרג של דאעש והאסלאם הקיצוני. העולם שותק במלחמה של סונים נגד שיעים, והעולם שותק נגד הרג האזרחים בסוריה. רק אתמול התבשרנו שמוסדות האו"ם פסלו ארגון כמו זק"א, אבל הכירו בארגון תומך חמאס. הרי לא יאומן. רואים מה קורה בעולם, חברי הכנסת מהרשימה הערבית, אינכם רואים מה קורה בעולם? אנחנו נמשיך להילחם על זכותנו על הארץ הזו. אנחנו נמשיך להילחם על זכותנו בארץ הזו, למרות שאני מהאופוזיציה. גברתי, אנחנו זקוקים לתוכנית פעולה. ולמרות שאני מהאופוזיציה, אני תומך במהלכי הממשלה לבלום את החרם והדה-לגיטימציה נגד מדינת ישראל. אני דואג לעתיד הדורות הבאים. לכן ראוי כי אופוזיציה וקואליציה נתאחד מול מגמה זו למען עתיד מדינת ישראל. עם זאת, אומר כי אני מעריך כי מהלכים מדיניים בהחלט יבלמו מגמה זו. תודה רבה. תודה רבה לחבר הכנסת מיקי לוי. חבר הכנסת באסל גטאס.
דקה בבקשה. יש את הדקה, בבקשה, נא לא להפריע. את לא יכולה להפריע. תפריע לי מחדש, גברתי. כבוד היושבת ראש, חברי חברי הכנסת וחברות הכנסת, אני באמת לא אוהב את המילה חרמות, אני מעדיף להשתמש במילה סנקציות. זה המילה היותר פוליטיקלי קורקט והשימושית בעולם. ואני אומר לכם, חברי מכל סיעות, הסיעות, תתחילו להפנים, יש כאלה שגם מהשמאל שמים את הראש בחול. העולם הולך בכיוון של סנקציות על ישראל בגלל מדיניותה, מדיניות הכיבוש, מדיניות ההתנחלויות, מדיניות שלילת חירותו של עם שלם. זה מה שהולך לקרות. ואני אומר לכם מה, מי שהוא באמת, באמת איש של זכויות אדם צריך להיות עם כל ישראלי יהודי לקרוא לסנקציות על מדינת ישראל. לא יהודים, לא יהודי, זה לא שלילת, כן שלילת משטר הכיבוש, כן שלילת משטר האפרטהייד, אבל לא שלילת עצם קיומה של מדינת ישראל כפי שאתם ממהרים להגיד. כל העולם הולך בכיוון הזה, כי זה הכיוון, את יודעת מה? זה הכיוון הפחות אלים, שלא גובה קורבנות. זה מה שיביא את ישראל כנראה, תודה, סוף סוף לצאת מהשטחים ולכונן מדינה פלסטינית. תודה רבה לחבר כנסת באסר עטאס. חבר כנסת אסאמה סעדי, סליחה. גברתי היושבת ראש, חברי חברי הכנסת, הסנקציות שחברי באסל דיבר עליהם, גם ה-BDS זה האות S, אומרת זה האות הראשונה ב-sanctions, ומדברים על סנקציות נגד מדינת ישראל בגין המדיניות שלה, ולא בגלל המדינה אלא בגלל המדיניות. אומרים, כבוד שרת המשפטים דיברה פה על ארגון קיקיוני. רק לפני יומיים היו כל ראשי האוניברסיטאות בישראל אצל כבוד נשיא המדינה ודיברו על החרם ועל הסנקציות האקדמיות נגד האוניברסיטאות, שהגיעו עד כדי כך שלא מפרסמים מאמרים ולא מפרסמים מחקרים ולא מזמינים פרופסורים לאוניברסיטאות באירופה. אתמול שמענו על החלטה של איגוד הסטודנטים הבריטי שמאגד כ-7 מיליון. אתם מדברים על תנועה קיקיונית, לא יעזור בית דין, הסנקציות ימשיכו כל עוד הכיבוש נמשך בשטחים הכבושים שנת 1967, והסנקציות ימשיכו ויתחזקו. ועל ידי סילוף העובדות ועל ידי הסתה, כמו ששמענו היום מכבוד שרת המשפטים ואולי השגריר החדש באום, מכבוד השר איקוניס, שהוא עכשיו מתרגל את הג'וב החדש שלו באום, לא יעזור. יעזור רק דבר אחד, לסיים את הכיבוש, להקים מדינה פלסטינית ובירתה ירושלים המזרחית. תודה. תודה רבה לחבר כנסת סעדי. חבר כנסת אורן חזן, בבקשה. נא לעמוד בזמנים, דקה. ראשית, מדברים פה הרבה על כבושים. הכבושים היחידים שאני מכיר זה המלפפונים אצלי במקרר. ארץ ישראל לעם ישראל ולא לישמעאל. חברים, אתם מדברים על סנקציות, בואו נתחיל מסנקציות אצלכם בבית. בואו נודה על האמת, אין פה לא עניין לא של סכסוך ישראלי פלסטיני, אין פה לא עניין שום של פגיעה שלנו על אדמותינו, כן או לא. יש פה בעיה אחת, לייצר דה-לגיטימציה למדינת ישראל ולעם היהודי. עד לא מזמן היה שיח עולמי לאסור ברית מילה, פתאום שתקנו?
זה גם קשור לסכסוך, אותו סכסוך. מאיפה אתם מביאים את השטויות האלה? אם יש לכם בעיה, אני מזמין אתכם. יש פרלמנט ברמאללה, אתם מוזמנים לקחת את עצמכם לכהן שמה. אתם, חברים, אזרחי מדינת ישראל, קשה לכם לקבל את זה, תעזבו. אני רוצה להגיד רק במילה אחת. אנחנו כאן כדי להישאר. הכלכלה שלנו יציבה ותהיה יציבה יותר, ומי שלא רוצה לקנות, אנחנו נמצא מחליף אחר שיקנה במקומו. אנחנו כאן ונהיה, לגביכם אני כבר לא כל כך בטוח. תודה רבה. תודה רבה לחבר הכנסת אורן חזן, ועכשיו אנחנו עוברים להצבעה. ההצבעה על העברת הנושא לדיון בוועדה. היות ועלו פה לוועדת החוקה, לוועדת חוץ וביטחון, אנחנו מעבירים את זה לוועדה, ועל כך ההצבעה. אנחנו נעביר את זה לוועדת הכנסת, ששם תתקבל ההחלטה לאיזה ועדה הדיון יעבור. כרגע אנחנו מצביעים על העברת הדיון לוועדה. בבקשה, 10 שניות. רבותיי, 20 בעד, אין נגד ואין נמנעים, הנושא עובר לוועדה. אנחנו מבקשים שוב להעלות את הוועדות שאתם הייתם רוצים להעביר את הדיון אליהם, כדי שנרשום אותם לוועדת הכנסת. בבקשה. ועדת חוץ וביטחון עלה פה, ששרה הציעה, וועדת הכלכלה שהייתה הצעה מצד האופוזיציה, אני לא רואה אותם כאן. אין יותר הצעות, אז שתי הצעות האלה בבקשה לוועדת הכנסת. תודה רבה. אנחנו עוברים לנושא הבא. הצעה סדר הבא, איסור המפלה תלמידות על לבישת מכנסיים קצרים, של חברת כנסת מיכל בירן. בבקשה, חברת כנסת, ישיב לה סגן שר החינוך. בבקשה, 3 דקות. אדוני יושבת הראש, שוב ברכות על כהונתך, חברי חברי הכנסת.